טוב לכם. ברוכים הבאים לאצטדיון סמי עופר שהולך ומתמלא לקראת שריקת הפתיחה. ככה זה, כששתי אימפריות נפגשות, והערב שתי אימפריות נפגשות. המשחק המרכזי של המחזור ה-15 בליגת ווינר מפגיש את מכבי חיפה וביתר ירושלים, ואנחנו שמחים ונרגשים לקראת שריקת הפתיחה. רבע שעה לסיום המחצית הראשונה. וואו, איזו התנגשות ראשים בין גולדברג לפיינזיך. מהר שהצוות הרפואי ייכנס כדי לטפל בשניהם. לא רואה איך שון גולדברג חוזר במצבו, זה מסוכן מדי. ראינו אותו ממש הולך מתנדנד. הנה קני סייף, הנה זסנו, וזאת הפעולה הראשונה שלו. לא הבנתי אם הוא רצה לבעוט או להגביה עד עכשיו. דור מיכה בא לקבל, מחזיר לאלימלך. הנה ההגבהה, כדור טוב לחוגי שנוגח החוצה. אולי ההזדמנות הטובה ביותר של ביתר עד עכשיו. תהיה תוספת זמן משמעותית, היו המון עצירות, היו כמה פציעות שחייבו את פוקסמן להוסיף דקות. מיכאל אוחנה, כדור טוב לסטיוארט, הדגל לא עולה. האם מכבי חיפה עולה ליתרון? עכשיו עלה הדגל, תכף נראה אם השער הזה נפסל בצדק. טריוונטס סטיוארט כבר פינטז על גולג'י. אוחנה, מיכאל אוחנה מחפש את השער, לא מוצא, אבל זה בדיוק מה שגם הוא צריך להתחיל לעשות. עלי מוחמד לפייר קורנו, ברגל ימין, כדור טוב לסטיוארט, ועדיפה גדולה של סילבה. המהלך הכי יפה הגיע בהתקפה האחרונה. הבעלי ממש מטפס על סטיוארט, ואז אולי בועט טוב, ושוב סטיוארט מנסה להגיע אל הריבאונד, ויש שם עבירה על רועי אלימלך. דור מיכה מפנה את המקום לירדן שואה, שיקבל גם את סרט הקפטן. גדרני לא נבהל מסטיוארט, אבל גם לא מדייק במסירה שלו, ועכשיו סטיוארט יכול להעניש. כדור רוחב גבוה מעל כולם, מגיע לקורנו. עדיין התקפה של מכבי חיפה. קורנו מוסר לקנג'י שמסתובב ובועט חלש מדי. קלו בצד שמאל, לוי יכול גם עכשיו למסור ולקבל בחזרה ולהפקיע. איזה פיינזיך, זה לא נגמר. מוזי בועט החוצה והשופט מסמן על הנקודה הלבנה. פנדל לזכות ביתר ירושלים. וואו, איזה רגע. האם עומר אצילי יעלה את ביתר ל-1-0, ועוד איך יעשה את זה. פנדל מושלם של אצילי. ביתר ירושלים עולה ל-1-0 יקר בדקה 79. ומהר יפה לקני, חילוף משולש עושה בכר, זה כדור טוב, חזיזה מניח לקנג'י, קנג'י כובש מתחת לידיים של סילבה. מכבי חיפה חוזרת 1-1 דרמטי בדקה 83. אמרתי לך שהמשחק התחיל עכשיו. הוא עוד לא נגמר. נכון, הוא עוד לא נגמר. קנג'י חורה מבקיע את שערו הראשון בישראל, ועכשיו קני יכול לנצח לחיפה את המשחק, אבל הוא לא מצליח לעשות את זה. לא יאומן. איזו החמצה של קני. אפשר שהמשחק לא ייגמר, גוטמן? אפשר, מבחינתי אפשר. מהדקה 79 הוא התחיל מבחינתי. תראו את ירדן שואה, all the way לניצחון. ירדן שואה לא מצליח לעבור את ירמקוב. איזו החמצה של שואה. ביום רגיל הוא בעיניים עצומות מפקיע. הנה בן שמעון חוטף את הכדור ומנצח לביתר את המשחק. וואו. כן!
הילד כובש! בן שימול! בדקה 95! בית"ר ירושלים כנראה תנצח את המשחק הזה! איזו דרמה כאן בסמי עופר! זיו בן שימול! הוא ולא אחר! 2-1 לבית"ר. ועכשיו מסתיים לו המשחק. ניצחון ענק לבית"ר ירושלים מול מכבי חיפה. ניצחון שייתן לברק יצחקי תובנה ברורה. יש לו קבוצה שתרוץ לאליפות.